אתם רואים את האוטו הזה? הוא בא מכאן, מהרמזור הזה הוא בא, לא יודע איך, כנראה במהירות C, העיף את הרמזור הזה, העיף את הרמזור הזה לכאן, הרכב אף באוויר, מעל המעקה, התהפך, הנהג אף לתוך העצים, שמה, מאחורי הרכב, הנהג אף, החלון היה פתוח. הנהג נעלם, לא מוצאים אותו. הזמנו עכשיו משטרה ואמבולנסים, הנהג פשוט נעלם. אין בתוך האוטו אף אחד. הוא לא בא מפה, אם היה נכנס מפה היה מרקם את זה כך וכאילו הוא התגלגל ונכנס לפה. טוב, מה אתה בדרך חברה? זה... מה אתה בדרך? תראו, הוא אף והוא נעלם פשוט, אנחנו לא מוצאים אותו.